שלום לכולם, זה חזק בטירוף, אני לא יכול לעשות ככה. אני הפעלתי גם את המצלמה. טוב, נו. זה משחק חדש. Outlast. איזה אידיוט. נייקטמר, נורמל, הארד, נייקטמר, איסנס, לא יודע. הארד? הארד. קונטיניו. וואי, לא הקלטתי משחק אימה חוץ מהמונג סליפ. אני אסיים את זה ואז אני אמשיך את הסדרה, המונג סליפ. אני חושב שאתם רואים את זה עכשיו, אני כבר סיימתי את הסדרה, אבל כי אני פשוט, אני יודע שהערוץ שלי עכשיו בסכנה. אם מישהו נרשם, כאילו, זה ממש עוזר לי בחיים. תקראו לחברים שלכם. סתם לא. אז אם מישהו אוהב את זה ורוצה לראות את Outlast, ואם מישהו נרשם בכלל לערוץ שלי, תרשמו לי בתגובות. אני אעשה גם Whistleblower, אבל רק אם אתם רוצים. מנטייב סייטינג. זה בית מוזר. אני אוהב אותו בשקעים. אז בעיקרון הקטע של המשחק הזה זה בן אדם חוקר כאילו שעושה כתבה לעיתון, ועל הכתבה הזאתי וואי, שחקתי Outlast אבל רק באקסבוקס. not knowing, כתבתי את זה בוויסטלבלאואר. איזה קטע. אמא, אני מקליט. זה לא ממני. טוב, מצטער על זה, שאלו אותי משהו. לא יכול לעצור כי אז יש לי בעיה. בטריות. טוב, אז בוא נפתח את המצלמה ונראה את הביצים שיש. וואי, אני לא יודע לשחק בחר הזה. טוב. רגע, אז איך אני משחק אז? W ו-D? כן? לא יודע. אני לא מבין איזה כלום. תקשיב, רק עכשיו התחלתי לשחק. וואו, זה ענקי, זה יותר... אין כאן כלום. מה זה אחר הזה? אז איך אני פותח? אוקיי. וואי, אני לא יודע אם זה עובד כמו באקסבוקס או לא יודע. אף פעם לא שיחקתי בזה. כאילו כן שיחקתי באקסבוקס, אבל אין עדיין לאקסבוקס 1 כאילו. שלום, כן תפתח לי בבקשה, תודה, ביי. כן. מה זאת אומרת הוא לא פתח לך? לא פתח לי גם את השער האחורי? אז זה לצער. אני ראיתי שזה קשור שם עם שלשלאות כאלה. קופץ על זה. המונג סליפ, זה משחק שאני ראיתי תינוק. אני מתכופף. קונטרול. וואי, זה כמו משחקים עם האחרים, זה כמו במונג סליפ. נראה לי שיצא אפדייט חדש למחשב לא מזמן. מה זאת אומרת לתקוף אותי? סתם, לא. צחוק. אני אוהב להלחיץ אנשים, רק שתהיו מוכנים. אני יודעת שכל מי שצופה בזה הוא פחדן, כי זה מה שאני עשיתי. אני לוקח את המצלמה. F. אני שם את המצלמה. לא, זה מאחר הזה. L, J, O, P, I, O, I, T, R, יופי. לא, בער אני עושה את זה. X, I, Z, B, M, לא M. לא, T. אני שם אותו בצלבה.
אני אעף מפה. The whistle blower. טוב, לקחתי. What? What's happened? Like that. טלוויזיה! היא עשה לי את החיים! וואי, אני לא יודע אם רואים את הפרצוף שלי, אם כן, אתם מבינים איזה פרצופים מצחיקים אני עושה במשחקי אימה. בטרי... יואו! צריך לחסור בבטריות. איפה, אני לא צריך את החרא הזה? כן, שיחקתי דום, אני יודע מה קורה. גם בגלל שסיימתי את המשחק באקסבוקס. מה אתה עושה? שלום. סתם. עכשיו המשחק מתחיל להיות יותר מפחיד וגזעני בצורה סתם. היי. אוי, שכחתי את זה. שכחתי את החרא הזה. אם אני לא צריך פלאשלייט. חזקים מאוד. טוב, אנחנו כן צריכים פלאשלייט. kill your fucking mouth. לכן מאחר השמן הזה. איפה אחר הוא? little pig. לא המשכתי אפילו. מהיגיון שזה יקרה. זה... באמנג דיסלי פתאום? מה זה המוזיקה המוזרה הזאתי? מה? לא! אתה האיש הזה שהיה בשירותים קודם. רגע, מה? למה שיציץ? למה בשירותים? Merci le garde, je regarde à ma présence. איך אני עושה זום במצלמה המתעצבנת הזאת? אני לא עושה מצלמה. אני עושה בכלל את המצלמה. לא יודע, אני חושב שאני מקליט. עם המצלמה גם. אתה נסגד, בטריה. טריה. מה? תגיד. איך אני עושה? ג'יי. יופי. ביי. שרה. ביץ'. חלאפ, ליטל פיג. רגע, מה? שרח. לא שיש כאן עוד חדרים עם בטריות והכל, אז אני אחפש. לא יודעת, אתם לא מבינים כמה זמן לא שיחקתי במשחק המטומטם הזה. תוביל את החרא הזה. ועכשיו סוף סוף אין רעש, כי האחיות שלי ישנות והכל. אני לא צריך את המצלמה הזאתי. כן. כאן יש חדר, נכון? לא זוכר, כן. One more fucking bathroom. טוב. אני כנראה לא רצוי כאן. סתם. אני רנדומלי. סתם. אף אחד כאן לא רנדומלי. כל המשחק הזה בנוי כמו שהוא בנוי. חוץ מכמה אנשים מזדיינים. אתה מבלבל את ג'ל. זה לא מג'י לג'י, אז זה דווקא כל. קרק? אומר? על קרק. אני לא יודע, זה צריך לדבר עם הלשכה אחרת. יש. עושה להיות חבר שלי. זה לא לשכה שלנו. חזר הרעש, ייי. אתה לטפל את הזין שלך, מה יש לך? שלום לך. אז אתה רוצה להיות חבר שלי? לא! לא אלף, נכון? איך אני פותח את זה ב-L?
Brockman and Dead Trevision. Brockman watching and Dead 10 כנראה, צריך לצלם דברים. עכשיו הבנתי את מה שחיפשתי כל כך הרבה זמן שלא הבנתי בחר הזה. בוא, אני רגיל ללחוץ בי בשביל להתקפות. קיקארד! מעניין מאוד לי מהו! לא, ברצינות, כאילו שאני לא יודע. לא יכול לשחק אותה, אני באמת יודע, אבל זה מאוד מציק. זה... וואי, כמו שראיתם, אבל אני בקושי זוכרת דברים, כמו את החדר הזה, שכחתי אותו. לא יודע. יש לי זיכרון לא טוב. אתם יודעים, אני עכשיו עסוק בוויסטל בלואור באקסבוקס. נראה אם זה יותר קל כאן. לא יודע, אבל זה לא... הרד? אוי, היי! האופן מדבר על עצמו ומחליט את זה. מה אני צריך לעשות? אני הולך לשאול את לא, באמת? וואו. מה אתה רוצה ממני? לא מכאן, לך! אוף. שם של היום. רוצים להגן עליך בזה שהם רוצחים אותך? לא טוב. אבל איפה אני צריך ללכת? בצד השני. נראה לי. סתם לא נראה לי, זה החלק הכי קל לזכור באטלס. אתה מזדיין הפופ הזה. עדיין שוכב שם. לא! רגע, שכחתי את הקטע המזדיין הזה. וואי ויי. חרה עליך. בגלל ריי הכל קרה. בגלל ריי. מי אחר שסגר את הדלת? ברצינות. זה לא היה החדר של החדר שלו, זה היה הדלת הזאת. וויטנס. טוב, נו. אז נכון, כמו שאני יש... דימה, אני לא אלך עכשיו, אני אעשה לה משחק דווקא. כי אני יודע שיש כאן נוטס. נוגעת אחר הזה. לא, אני לא רוצה לקרוא את זה. שקראתי את זה בארטלסט הראשון. ללחוץ בכיתה אחרי זה להיות... רגע, מה? וואי, אני רגיל ללחוץ כמו באיזה. ללחוץ כמו שמשחק באקסבוקס. עקבת אחריי, זאת תהיה אשמתך. זאת תהיה אשמתך תמיד. לא! אל תעשה לא! תמיד תהיה אשמתך. תמיד תהיה אשמתך. כל מי שלא יודע לשחק, נוב סתם. אני משחק בזה גם באקסבוקס וגם כאן. The best boss! רגע, אני לא הבוס כאן שיט. רגע, אז מי? מה? לא, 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 לא! יש שם מרקר. איזה מרקר יפה. לא, אל תעשה את זה, אל תעשה את זה. שמע, חררה עליך אם תעשה את זה. פאק. ואני עוד חדש מכאן, ואני רגיל לאקסבוקס. Hide in the locker, don't try to fuck. אוקיי. פעם מסתכל, זה מרגיע אותי, תנו אותי מהידיים. כן, תעשה בום בום, בום בום. מה הוא עושה? Big fucking guy. The big fucking attacked London. Found the plant, just chairs walker. פוליס, אני יוצא מאחר הזה. הוא היה כאן עדיין? Your body is stuck to. I guess no. לא, למה לא רואים לך תחת? אני יודע סיילנט. ביי. מיכל, קפה? מיכל, קפה או מיכל באו? A little page. אוקיי, ג'יי. אני כנראה צריך ללחוץ סייבים. once day, 1954. They build the slash experiments to profit. Color using the flow and subject. Math
trial objective. Oh, strike Ebedov, pointed the finger. You will sleep. You can't miss Jackson. What? And picked inval pledges to deep hay pick. Go to front Jackson miss can penetrate having visible accurate a form of films in any fashion that she will use every month the hair hazelnut and we miss Jackson. It is deep, it is sleep, and is flying that the world big the heavy fistal. The fire is the miss, and the Miss Jackson is was the intellect that her red world will be great that can he will not to kill Jackson for looking the week's miss vexed skirt and or the two the letter is referring אבא אני מקליט אני חי, מה אתה רוצה? די, אני מקליט, ברצינות. ברצינות אני חי. אל תעצבן, וכן, אני קורא באנגלית בשביל זה. If I take the Burton gun on the back pistol, then of Jackson and the brothers fall into the deep sleep. After people were made but in the weekend, then they actually complete amnesia. Oh, amnesia. הנה, משהו מזכיר להם, צריך להקליט amnesia. For the acting film, me picture blah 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 למי אכפת. אני יודע שיש כאן בטרים. אני לא איזה בטרים here. Oh, הייתי קוראים מה זה. מה? מעלימו לי את הבטריות. Who is there? Not I am. תרגיל. B5 home. B5 home. Home. וואי, אני רגיל ללחוץ A והכל בשביל איזה. פאק, איך הוא ראה אותי? אוי ויי! kill me. Not enough to kill me. כן, do it! ייי! אוי! סובל את החרא הזה. לא סובל שזה קורה. ראיתי, זה ממש מעצבן. אני פחדתי שאני אהיה בלי בטריות עכשיו פתאום, והכל הזה. לא יודע, וואי, זה מפחיד בטירוף. יש בחוכמתי כי אני לא יודע, אני יודע שהוא לא מגיע משם.
לא, פאק, איך לא ראיתי אותו? מה זה אחר הזה? לא רוצה, לא רוצה, לא רוצה ולא רוצה. I will hurt you, bitch. Little pig. Kill me. Kill me in the ass. זה קשה. כן, עכשיו נזכרתי בדרך שלי. תראו, לוחצים על זה. וואי וואי וואי, קשה זה. איזה קריפיה, זה... חרא.
ביץ'. הצלחתי את החרא הזה. הצלחתי את זה. החזרתי את האור לעולם. עכשיו אפשר להמשיך לתכנת. זהו. אני לא כל כך זוכר האמתית מה קורה אחר כך, אתם יודעים. מה זה? מה זה? אוי ויי, אוי ויי, מה זה? מה זה? מי זה? מה זה? מה? אז למה אתה פשוט לא משחרר אותי? הם רוצים שאני אצליח את הניסוי בעצם. לא מדבר אליכם, אני מקליט. בעצם רוצים שאני אצליח את הניסוי בשביל להצליח את הוול ריידר. ניסו לעשות את זה לבילי הופ, כמו שאני הבנתי את הסיפור. ועכשיו בעצם מנסים לחדור אותו בי. וואו. יש כל כך הרבה דברים ללמוד על ההיסטוריה הזאת. יודע מה יקרה. מה יקרה? וואי, נו, אתם לא מבינים? מי זה אתם? זה לא חליט. טוב, בסדר, אל תהיה כזה לחוץ. אני רק... אוי ויי! מה אתה רוצה? לא אשחרר אותך, בסדר? אוקיי. רגע, זה אתה? אוי ויי! וואי, אני לא יודע איך לעשות אינזור לעזאזל. שלום. שלום. מה? אומייגאד. אז אלה בעצם כל האנשים שמתו בניסוי. מי אתה? מה זה? זה אמור להיות כאן, לא? כאן? כן, זה כאן. אני לא רוצה לראות. מכאן אני שומע שזה לא טוב. אוי ויי, אוי ויי, אוי ויי. לא רוצה לראות את זה, לא רוצה לראות את זה. מה אתה עושה? אני כאן, שלום. אין. Fuck this place, servers just fuck this place. Keep moving lower. On this list and worst thing that should happened to me here. הוא צודק כל כך. לא, אל תעשה את זה. טוב, אז אני לא בטוח שזה הכל היום, אולי נעשה את המשחק אבל. I am scared, פאקה. אתה רק יכול להגיד את זה. גם אני מפחד. בעצם אני לא. רות! על מישהו שמשחק כדורסל. רגע, זה פאקיה? זה בן אדם שהיה קודם. זה אין את המוח שלו. אוקיי, זה מלחיץ, אבל...
אני מוכן לזה. תרגו אותי. הם לא עשו לי כלום, זה כיף. כאן בטריה. תמיד יש כאן בטריה. בטריה הלכה. באקסבוקס תמיד יש כאן בטריה. לזלזל. טוב, נו. עדיין לא הבנתי למה קוראים לאקסבוקס אקסבוקס, כאילו. גם זה דריין. אני היחידי כאן עם דריין. טוב, אולי לא. בגללך התבלבלתי ולחצתי על הנכון, תמות. או, אידיוט אני. I like if you still are quiet. אני מומחה במשחק הזה כמו שאתם רואים, אני כבר מכיר אותו, אל תרביץ לי. God damn it. לא ראה אותי. הוא לא ראה אותי. אני יודע שמישהו עומד לבוא, אז אני מזמן לא מצא. וואי, אני לא זוכר שבאקסבוקס הגעתי לכאן. כן הגעתי, סיימתי את רגע, זה איש מקודם? וואט? בסדר, אני מתרחק ממך, אני מתרחק מהחרא שלך, בסדר. אבל אמרתי שאני מתרחק מהחרא שלך. אוף. איזה אנשים רעים יש היום.
תן לו לבוא לכאן גם פעם שנייה. הוא ילך ונסיים את הסרטון. זה נראה לי ממש ממש ארוך, עשינו איזה 5 חלקים. אני אערוך את זה במובי מייקר, לא יודע. וואו. עכשיו יחזור. יכול להיות לי שאלות בטריות עכשיו אם הייתי ברבתם תומי לא עושה רלוד טעות. טוב, זה הכל היום. ביי.